את המקום. מי שישאר פה, יאשר קנס. שיוצא גם לדיון, נשוך לדור. מי שנשאר פה, שיוצא תעודת זהות ויקבל זה. חבל הזמן, שמחתי, לצערי כרגע קצת נסגר העסק, אבל היה קרנבל והיה כיף, היה שווה כל רגע. האמת שאני אישית מחוסן כבר, אז זה לא חוכמה לשאול, אני אישית לא מפחד מהקורונה. נוראי, כי הם אמרו שהם עושים סגר מ-8 או 9 בערב, אז שיתנו לנו עכשיו לחגוג, כאילו, על מה ולמה. שיתנו לנו לפרק את השנה הזאת, להתפרק, ליהנות, אנחנו בעד זה. מדהים לחזור לחיים, אנחנו בעד לחגוג, ליהנות, כי אני אומר, אם אנחנו נהנים ושותים, שום דבר לא יקרה. מה גם שאנחנו מחוסנים, אני כבר מחוסן עם חיסון שני, אני לא חושב שיכול לקרות כאן משהו, אני כל כך בעד ליהנות, כי מה שאומרים, כשאתה שמח, הקורונה לא תגיע, זאת הדעה שלי.